תראה את ההפגנות האלה עם הדגלים, אפילו ברזיל נגדנו. כן, ההסכם הזה עם איראן? וגם צפון קוריאה ואלג'יריה. טוב, זה לא חדש. אני לא מאמינה, תראה, אפילו פרגוואי, הונדורס. תסתכל, חוף השנהב, מה הם רוצים מאיתנו? זה טקס הפתיחה של המונדיאל. ידעתי את זה. ערב טוב, אנחנו כאן במהדורת השבט. תוכנית החדשות האובייקטיבית ביותר בטלוויזיה. ללא משוא פנים. התוכנית המחזקת את ידי לוחמי צה"ל ומתייצבת לימינם לנצח נצחים, או לפחות עד שזה יפסיק להיות קול. ישראל דחתה את ההצעה לפי הישראלי, טורקי וניו זילנדי יחקרו את המשט לעזה. עם זאת, גורמים רשמיים אמרו שאין לפסול את הרעיון לחלוטין, כי זה דווקא נשמע כמו התחלה של בדיחה טובה. תומס, הכתבת הוותיקה בבית הלבן, נאלצה לפרוש מתפקידה לאחר שאמרה, היהודים צריכים לצאת לעזאזל מפלסטין ולחזור לפולין. תומס התנצלה והסבירה, אני מצטערת על דבריי, אני יודעת שאין זה מקובל שעיתונאי מיישר קו עם הממשל. עיתון הארץ פרסם מאמר מאת ברנר לוי, המגן על ישראל אחרי הביקורת הרבה בעולם בעקבות אירועי המשט. למחרת פרסם הארץ הבהרה אומרת, בגיליון הקודם הופיע מאמר התומך בישראל, אנו מתנצלים על התקלה ונשתדל למנוע הישנות מקרים דומים בעתיד. קנת אוקיף הוא פעיל שלום בעל קשרים אדוקים עם ארגונים הומניטריים, כמו האגודה העולמית לזכויות האדם, אמנסטי ואל-קאידה. קנת הוא פציפיסט שלא אחז נשק מימיו, אך כאשר חיל הים מסתער על הספינה הוא עשה שימוש בניסיונו הרב כחייל מרינס כדי להגן על הנושאים. קנת אוקיף, good evening. Good evening. אהלן. קנת, please tell us about your battle with the soldiers. Well, we were just singing, we shall overcome, when suddenly they stormed at us from all directions. I stood there alone against all of them. How many soldiers took part in that first onslaught? How many were they? Well, it's hard to count. There were probably like one. One? But he came at us from all directions. Yes, but just one? Well, you see, they were not expecting any resistance. So but he opened fire at us without mercy. He was shooting this huge gun. I couldn't see what it was in the dark. It may have been an RPG launcher or a flamethrower. What did he say that they called that monster gun he had there? Paintball gun. It was an enormous paintball gun. So what did you do then? I didn't hesitate. I grabbed his gun with one hand, his rifle with the other hand, his throat with my third hand, and punch him with my fourth hand. All by yourself? He was alone. I was alone too. All of us were alone. Mehmet was alone. Abdul was alone. Turker was alone. Fakir was alone too. I think they got the message. All of us alone against the whole Israeli soldier. Yeah. But you did carry weapons. What weapons? Israelis are paranoid. This is just for spreading a cheese. And this is a toothpick. And what happened to your head? The brutal Israeli border police attacked me. They broke an egg on his head. Very brutal people. They attacked me with heavy clubs. Big heroes, 10 against 1. Isn't that what happened on the ship too? Of course not. There it was one on one. One soldier against one ship. Kenneth, after all these heroic events, what are your plans for the future? It's true, I'm a hero, but even heroes need a vacation. I've heard some smashing things about those Turkish clubs. ראש ממשלת רוסיה ולדימיר פוטין אמר, השתלטות חיילי צה"ל על משט השלום ראויה לגינוי. עוד הוסיף פוטין, הצבא האדום לא היה נוהג ככה ולא היה מאפשר מצב שמישהו נשאר לספר על האירועים. כוח השייטת שהיה על המרמרה חיסל ארבעה מחבלים שניסו לחדור לישראל דרך הים מעזה. ישראל התנצלה על התקרית והסבירה כי נוסעי האונייה מרמרה טרם החזירו את רובי הפיינטבול. ביקורת קשה מותחת בנשיא אובמה בעקבות כתם הנפט ההולך ומתפשט בים של פלורידה. הנשיא לשעבר קלינטון אמר, העיקר שכולם עשו עניין מהכתמים שלי. פרסומת אחת ואנחנו חוזרים. יישארו איתנו.
עצרת השמאל נגד פעולת השייטת. טעם של הפגנה קטנה. מה זה קטנה? נסיים בידיעה משמחת. משחקי הגביע העולמי בכדורגל נפתחים בימים אלה. נבחרת טורקיה לא העפילה לטורניר, אולם המארגנים שוקלים לקבל אותה בכל זאת, לאחר שארדואן הזהיר כי הנבחרת תגיע לשם בכוח בליווי חיל הים הטורקי. עד כאן מהדורת השבט. תוכנית החדשות האובייקטיבית ביותר בטלוויזיה. ללא משוא פנים. עיתונות אמיצה. יאה. נסיים בידיעה משמחת. Spreading a cheese. And this is for toothpicks. עוד פעם. עוד פעם, תגיד לי עוד פעם. We come to the world.